בכרמי העיר אנו מכינים יותר מ-600 ארוחות ביום. עשרות מועברות לאנשים שאינם יכולים לצאת מביתם. יותר מ-3,000 משפחות מתלבשות בבגדים חדשים מהחנות שלנו. 400 משפחות מקבלות מאיתנו סלי מזון לשבת. למעלה מ1,000 משפחות מקבלות סלים לחגים ומועדי ישראל. יותר מ-1,300 ארוחות צהריים נשלחות מדי יום לילדים בבתי ספר. כ-1,500 איש מקבלים את צורכי החורף הבסיסיים. ואנחנו מטפלים באהבה בלמעלה מ-350 ניצולי שואה. והכל נעשה מתוך שמירה על כבודם של לקוחותינו. בעזרתכם נוכל לעשות הרבה יותר. בביתנו החדש נוכל להכיל 1,000 איש מדי יום. לארח ילדים בודדים אחרי שעות הלימודים, ולספק יותר אוכל ובגדים לאלו שצריכים. אנא, עזרו לנו בבניית ביתנו החדש, כרמי העיר, מרכז של חסד בלב ירושלים.